שלום לכולם, היום אני הולך להראות לכם כיצד ניתן לייבא קובץ חיצוני למערכת המכיל נתונים של אנשי קשר או של ארגונים ובעצם כל מודול אחר שנרצה לייבא, וכך במקום להוסיף לדוגמה איש קשר אחד בכל פעם, נעלה קובץ שמכיל 2,000 אנשי קשר בפעם אחת. אז בואו נתחיל. נעבור אל מודול אנשי הקשר בלחיצה על תפריט הניווט כאן למעלה בצד ימין. נלך לשיווק, אנשי קשר. כדי לייבא קובץ נלחץ על יבוא כאן בצד שמאל למעלה. ועכשיו יש לנו שתי אפשרויות, או לייבא קובץ CSV או לייבא קובץ VCF. לי יותר נוח ופשוט עם CSV, אז בואו ניצור את הקובץ. נפתח את האקסל שמכיל את אנשי הקשר שלנו. אפשר לראות שהקובץ מכיל 3 אנשי קשר, אור, איתי ומשה, והשורה הראשונה מכילה את השם של העמודות. כדי להפוך את קובץ האקסל לקובץ CSV, נלחץ על קובץ כאן בצד ימין למעלה, שמור בשם, שולחן העבודה, כאן ניתן את השם של הקובץ, אז נקרא לו אנשי קשר CRM, נשמור אותו כסוג CSV UTF-8 ונלחץ על שמור. עכשיו נחזור אל ה-CRM שלנו ונעלה את הקובץ למערכת. אז נבחר ב-CSV File, Select from my computer, ונבחר את הקובץ שיצרנו. אנשי קשר CRM, נלחץ עליו. לאחר מכן נבחר את ה-encoding, נשאיר אותו על UTF-8, וה-Delimiter נשאיר אותו גם על קומה. נלחץ על Next. בשלב הזה, אם יש לנו כפילויות של אנשי קשר, ניתן למפות. מאוד שימושי למי שיש להכניס המון אנשי קשר. כרגע לי זה לא רלוונטי, אז אני נלחץ על Skip this step. בשלב הזה נבצע מיפוי שדה. כל ה-headers כאן בצד ימין, שהם בעצם העמודות שהגדרנו מקודם, הם חייבים להיות תואמים ל-CRM Fields. אז נגדיר פה את שם פרטי ונבדוק את כל השאר. אפשר לראות שכל השאר מוגדרים נכון. נלחץ על Import ואפשר לראות שהמערכת סרקה ומצאה 3 אנשי קשר כפי שהיה לנו בקובץ. נלחץ על סיום ואפשר לראות שאנשי הקשר נוצרו בהצלחה. בזאת סיימנו את ההדרכה. בהצלחה לכולם.